כן, אנחנו בדיוק ממש פה בהתארגנות אחרונה, כשמאיר כהן בעצם חבר הכנסת, מאיר כהן וגם חבר הכנסת לעתיד, יש לומר אולי אפילו שר, מאיר כהן, נכנס לכאן, מה התחושות שלך? תחושה מצוינת, יש מנצחים הערב. אני מבין שביבי כבר התחיל עם הספינים שלו, שאנחנו ניצחנו, כשהאמין. יש מנצחים, מעל למיליון איש הצביעו לכחול לבן, לבני גנץ ולקבוצה הנהדרת שלנו. זה מה שהעם רוצה, העם רצה שינוי, הרגשת את זה כל היום ברחוב, בכל מקום, מדימונה ועד קריית שמונה. העם רצה שינוי, אנחנו ניצחנו. מאיר, אני רוצה לשאול אותך, הרי היו שלושה מדגמים. במדגם הכי אופטימלי אתם 60-60. במדגמים האחרים עדיין הגוש מרכז-שמאל הוא במיעוט, הוא 54, הוא 55. יכול להיות שנתניהו, עם זה שהוא הפסיד את הבחירות מבחינת מנדטים, עדיין הוא בא לסיכויים הטובים ביותר להרכיב ממשלה. ראה, אני ותיק בפוליטיקה. יש עדיין הרבה מאוד דברים שיקרו. ברגע הזה, בלילה הזה, צריך להיות ברור לכל עם ישראל. הרצון שלו לשינוי מומש. גנץ ניצח. ראה, גם אנחנו נדבר, וגם אנחנו ימליצו עלינו, ונרכיב את הממשלה בגנץ. מי ימליץ עליכם? מי ימליץ? ראה, כל המפלגות הציוניות, אנחנו נדבר עם כולם, ואנחנו נקרא לכולם. והספין הלא ברור הזה של ביבי נתניהו, של ללכת ולהגיד, עכשיו ניצחתי, ביבי נתניהו אמר שהוא יביא 40 מנדטים. הוא הביא 40 מנדטים? לא. הוא לא הביא 40 מנדטים. אנחנו, אגב, כולם יודעים שאנחנו הרבה יותר מביבי, ואנחנו נמשיך ונעלה גם בקולות החיילים. לכן צריך, אני מציע לו לביבי, להבין שיש היום מישהו שניצח אותו, ושיגיד תודה רבה, אבל וילך. כמאמר גלישה מאיר, איפה הגוש נכנס בכל הסיפור הזה? אתה די מתעלם ממנו, אתה מדבר על ניצחתם נכון, גם קדימה ניצחו. ראה, אני... מה עם הגוש? אני בא מהעולם הפוליטי, אני כבר 18 שנה בפוליטיקה, ושום דבר לא סגור מבחינת הגושים. התחושה הזאת, הפיקציה הזאת שמנסה לשדר נתניהו, שגם אם ינצחו אותי בעשרה מנדטים אני אבנה את הממשלה, יש לנו הפתעות בשבילו. אנחנו נקים את הממשלה הזאת כי העם רצה שאנחנו נקים, אנחנו המנצחים ונקים את הממשלה. מאיר, אני רוצה לשאול אותך, אולי כדאי לכם להקים, לפנות לליכוד ולהקים ממשלת אחדות עם הליכוד? שתי מפלגות גדולות מאוד יכולות להקים קואליציה לבדן בלי כל הסיעות הקטנות. זה היה מצב מצוין אילולא תיקיו, העסקיו והחשתות כנגד ראש הממשלה. אני חושב שהעם רצה שינוי כי הוא רצה מנהיגות שתעמוד באמירות שלה ובהבטחות שלה. ואני אומר לך מכאן, לא נשב בממשלה שנתניהו נמצא בתוכה בגלל החשדות כנגדו. כך אמרנו וכך נפעל. אוקיי, אלה פני הדברים. מטילה כבר שוב, חבר הכנסת השני בעצם מכחול לבן, שאומר ושם פה קו אדום משמעותי, לא יושבים עם נתניהו. עם הליכוד, אבל בלי ביבי. בדיוק. זה הנוסחה בעצם. אלה פני הדברים כרגע.